איך מתייחסת המדינה לאנשים הכי חלשים בחברה הישראלית? חסויים, קוראים למי שסובלים מלקות נפשית או פיזית ולא יכולים לדאוג לעצמם. 5,000 מהם נמצאים תחת אחריותה של הקרן לטיפול בחסויים. אלא שתחקיר חדשות 10 מגלה שהקרן שאחראית לטיפול בהם ובחספם מתעלמת במקרים רבים מהצרכים הבסיסיים ביותר שלהם. התחקיר של אנטוניה ימין וכתבתנו לענייני רווחה מאיה איידן. בואו תראו איך מתנהל הגוף שאחראי על האנשים החלשים ביותר בחברה. אנשים שמוגבלים, שכלית או נפשית, שמונה להם אפוטרופוס בו הם תלויים לחלוטין. מתי הוא יכול לראות את מלכה? יש לו אפשרות לכתוב לו מכתב וזה יעבור לטיפולה. היא לא אמרה לי נפקדית, היא לא עושה כלום עם הנפקדית. אנחנו לא מתעסקות בכסף שלך. מלכה מכינה לך, מלכה מוציאה. היא אחראית להוצאת כספים. איפה? איפה היא? מתי באו לבקר אותך בפעם האחרונה? אף פעם לא. אתה תחת חסותם כמה זמן? 5 שנים. אף פעם לא באו לבקר אותך? אף פעם. טלפונים אינסופיים, בקשות לפגישה, דחיות, זה היום יום של רש ובית, שניהם מטופלים של הקרן לטיפול בחסויים, האפוטרופוס שמינה להם בית המשפט. בשבועות האחרונים התלווינו אליהם. שלום. אהלן, ינן, המחר בבוקר. החסויים תלויים לגמרי באפוטרופוס, כל בקשה להוצאה כספית עוברת דרכם. הם אמורים לדאוג לרווחתו של החסוי, אבל בית ורש התקשו להשיג אותם, והיחס זה כבר מוגזם לבקש. לא קיבלתי 3 שבועות, 500 שקל כל שבוע. כי היית מאושפז, מה? לא, השתקררתי. אני לא יודעת, אתה צריך לשאול את מלכה, אני לא יודעת. אבל מלכה לא נמצאת אף פעם, אני לא מדבר איתה. אין לי מושג. התחלנו את המסע איתם כדי להבין איך הם מתקשרים עם מי שאמון על חייהם. אוי, יפעת? כן. יש לך 10 דקות, עניין די חשוב. לא, כרגע אין לי בכלל 10 דקות. מתי אני יכול לבוא איתך? תנסה מחר, בסדר? באיזה שעה? אין לי מושג, באמצע פגישה פשוט. חיים ומוות? לא, לא חיים ומוות, תודה רבה. יופי, ביי ביי. אם היא לא מוכנה אפילו לדבר איתי בטלפון מספר דקות, אז וואו, כי מה? היא מצוירה מוכנה, יש דברים רציניים יותר. הקרן מטפלת בכ-5,000 חסויים, חלקם מתגוררים בקהילה וחלקם במוסדות סגורים. הקרן מנהלת את כספם ואת רכושם, ועל פי דוח מבקר המדינה שפורסם בעניין הקרן, מדובר בכסף גדול, כ-870 מיליון שקלים. האדם תלוי לחלוטין בהחלטות של הקרן כדי לסחור דירה, כדי לפרנס את ילדיו. הקרן מנקה מכספיו של החסוי דמי ניהול בגובה כמה מאות שקלים לניהול ענייניו השוטפים. מעבר לזה, יש הוראות מפורשות של משרד המשפטים על הטיפול בחסוי. למשל, ביקור אישי וסדיר אצל החסוי בדחיפות של לפחות 1 לשבועיים, דאגה לסיפוק צורכיו היומיומיים השוטפים של החסוי, רכישת מוצרים עבור החסוי לשיפור רווחתו. האפוטרופוסית שלו היא לא עונה, אי אפשר לדבר איתה, היא לא באה לבקר. לא נכון, אני לא יכולה לתת תשובות. גם לא. בית שהושפז בכפייה חודש קודם לכן טוען שלא קיבל את דמי הכיס בגובה 500 שקלים לשבוע בשלושת השבועות האחרונים. אתם חייבים לי 1,500. עוד פה לא חייבים, קיבלת שבוע שעבר. 500, אתם חייבים לי 1,500 של שלושת השבועות האחרונים. תשאום למרקה הכל, אני אין לי מושג. אני לא טובה, אני מעבירה את כל החומר למלכה, אני לא מחליטה אם כן או לא, אני מצלמת מעבירה למלכה. והוא ממשיך לעמוד שם עם התחקירנית שלנו ושניהם הופכים לאוויר. יש לי גורם טיפולי, אבל גם הוא לא יכול ליצור אתכם קשר. אני רוצה את סוציאלית של הבית חולים נשתה. זה גם מה שאמרתי עוד? 5-2-2-2-2-2. אני רוצה לדעת כמה כסף שלי יש אצלך. דיברנו על זה. מה, רק שאני אצלך את המידע? רק שאתה תגיד לי איפה אתה משקיע את הכספים שלך. רש מספר לנו לאחר מכן שיש דמי כיס שהוא מקבל מסבא שלו, וכן, הוא חוסך לעצמו את הכסף הזה ולא מדווח עליו. אבל כל מה שמעניין את האפוטרופוסית שלו זה שהכסף הזה לא מדווח. אני לא אגיד לך את היתרה שלך ואני לא אתן לך כסף. כל עוד אתה לא חושף את הקלפים שבידיך. אז אתה תחשוף את הקלפים שלך, אתה תקבל מידע. לא תחשוף את הקלפים שלך, לא תקבל מידע. תקשיב. תקשיב טוב, סבבה? אני לא אוהבת לנהל שיחות בצורה הזאת ולא בטון הזה ולא בעמידה. אז נשב. לא, אני לא יושבת איתך. אתה לא בא ומתפרץ פה בדלתיים פתוחות. כרגע הכתובת שלך זאת כנרת. לא מספיק לי. כנרת העבירה את... אפוטרופוסית טוענת שזה בגלל שאני עובר את הכסף, שם אותו בצד. אתה יודע כמה כסף יש לך בקרן לטיפול בחסויים?
כמה כסף יש לו? לא יודע לי כמה כסף יש לו. הכסף מנוהל על ידי האפוטרופוס. בדרך כלל אין שום שקיפות אל מול האדם. הוא צריך לבקש ולדרוש באמצעות עורכי דין כדי לבקש מידע על כמה כסף יש לו. בשנת 2011 פרסם מבקר המדינה דוח חריף במיוחד על התנהלות הקרן לטיפול בחסויים. וזה מה שנכתב אז בדוח. במרבית המקרים שנבדקו לא קיימה הקרן חלק ניכר מהפעולות המתחייבות מסל הטיפול. הרכז הטיפולי לא נפגש עם החסוי, לא הוכנה תוכנית לטיפול בחסוי המושתתת על צרכיו, רצונותיו ויכולותיו הכלכליות. רוב האנשים, גם אלה עם הפיגור, גם אלה עם הבעיות הנפשיות, זה לא אנשים שלא מבינים כלום, זה לא אנשים בלי רגשות, זה לא אנשים מנותקים. הרבה מתייחסים לאנשים האלה כאל תיקים. הם מתקשים לראות את האנשים שמאחורי זה, את הצרכים שלהם. במהלך התחקיר זרמו עוד ועוד עדויות, שיחות טלפון רבות, אנשים שביקשו להישאר בעילום שם. אלה האנשים החלשים ביותר בחברה, שגם אם נתקלים בבעיה, מתקשים מאוד לבקש עזרה חיצונית. היה עצוב בשבועות האחרונים לראות איך בית ורש מנסים להילחם באנשים שאמורים על פי חוק לעזור להם. מאיה, לא יאמן שזה הטיפול שניתן לאנשים האלה, התגובות? אז ככה, תגובת הקרן לטיפול בחסויים. הקרן בודקת כל הזמן את עצמה ואת השירות שהיא מעניקה לחסויים. לצערנו, אותם חסויים שהתראינו לכתבה ביקשו להישאר אנונימיים, כך שאיננו יכולים להתייחס ספציפית לכל טענה שהועלתה על ידם. הקרן פועלת על פי מחויבות סל הטיפול שקבעה המדינה, ומקפידה לבקר באופן שוטף וסדיר את החסויים, הן בקהילה והן במוסדות. הקרן נוהגת בשקיפות מלאה מול החסויים באשר לניהול כספם ונכסיהם, וזאת בהתאם ליכולתו של כל חסוי והבנתו. יש גם תגובה של האפוטרופוס הכללי במשרד המשפטים. הטענה הוא לפיה הקרן לטיפול בחסויים מתייחסת אל לקוחותיה בזלזול, אינה מוכרת לאפוטרופוס הכללי, אינה מוצאת ביטויה בתלונות המתקבלות אצל האפוטרופוס הכללי. פניית ערוץ 10 אינה מתייחסת לפרטים, למקרים פרטניים, ואנו נשמח לקיים בדיקה פרטנית של הדברים ככל שהנתונים הרלוונטיים לצורך הבדיקה יועברו אלינו. אז תמר, אנחנו מקווים שהדברים מספיק רלוונטיים כפי שהם עולים בכתבה, וגם נוסיף שמבקר המדינה מאשר לנו היום שהוא שוב בודק את הקרן לטיפול בחסויים. הדברים נמצאים בבדיקה נוספת. מאיה, תודה. תודה.